לבושים בסרבלים כתומים כשל קורבנות דאעש, צעדו פעיליהם של מאי גולן וברוך מרזל במצעד הקורבנות בגינת לוינסקי. הקורבנות הם פעילי הימין, המקרבן בגץ. המדינה רצתה לעשות החזרה חמה, אמרו להם זה לא חוקי, עשו חוק, אמרו להם לא חוקי, סיכנו את החוק, אמרו להם שזה לא חוקי. מפה המנהל של המדינה, מפה הריבון, החבורה של החבר'ה האלה, הבוקדים האלה, שלהם! מדוע הגיעו הפעילים דווקא לדרום תל אביב, במקום לבית המשפט בירושלים? אולי כדי להמשיך את ההסתה נגד מבקשי המקלט. מולם התייצבו פעילי שמאל בקריאות המקשרות בין הסתה נגד מבקשי מקלט להסתה נגד הקהילה הגאה. באו להסית, ובאו להציס, ובאו לעשות בייגן, והיום בערב הם לא יישארו לגור פה, הם יחו לקריית ארבע והם יחו לחברון. הם לא יחוו את החיים פה, הם לא יצטרכו להתמודד עם מה שקורה פה. עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. כמה קורבנות יש לך על הידיים, ברוך מרצל? הומופוביה, גזענות, לא, לא!